הפגנות של מפוני העוטף מול הכנסת. הפגנות למען שחרור החטופים. אני קצת לא מבין את זה. כאילו, אנשים חושבים שהממשלה היא קוסמת כזאת, שיכולה לעשות קסמים ולבטל את המצב. זה לא הולך ככה. אני מבין שיש הרבה כאב והרבה תסכול, זה אני מבין. אבל את ההפגנות אני לא מבין. הגיע הזמן שכולנו נפנים שיש כאן בעיה רצינית מאוד ששום ממשלה לא יכולה לפתור אותה. לא ממשלה ימנית עם כוחות צבא, ולא ממשלה שמאלנית עם חתירה לשלום והסכמים מדיניים. שום דבר לא מוכיח את עצמו. והגיע הזמן שנשאל את עצמנו מה אלוקים רוצה כאן. הוא רוצה דבר אחד. הוא רוצה שאנחנו נחזור לצורת החיים המקורית של ואהבת לרעך כמוך.